זוכרת האח הגדול לשעבר, תכננה לשמור את הקלפים קרוב לחזה ולא לגלות לתקשורת את התאריך, אבל כזכור, מעצב סמלת הקלה שלה, או יותר נכון, סמלות הקלה שלה, אלון לבנה, אסף אדיחה מול המצלמות שלנו, וגילה קצת יותר מדי פרטים על האירוע הגדול. לא נורא, אנחנו בעד. טעוניה ומישל ממשיכים קדימה להתכונן לרגע הזה שמגיע פעם בחיים. בעצם פעמיים במקרה של בישל. טעוניה ובן הזוג שלה מישל מרסיה מרגישים רומנטים במיוחד בתקופה הזאת. בכל זאת, יש חתונה באופק, אבל מסתבר שכרגע זה לא ממש מעסיק אותם. עוד לא התחלתי בשום דבר הזה, אני לא מתמודדת עם כלום. לא. רק סמלה. כן, על הסמלה הזאת כבר התחילו לעבוד, ומי שאחראי על הלוק הוא לא אחר מאשר אלון לבנה, שכבר התבש את ביונסה, ליידי גאגה, נעמי קמבל, פרי סילטון, ועכשיו גם את טעוניה. הדרך של טעוניה ומישל לחתונה לא הייתה חלקה. השניים התחילו לצאת כבר לפני 8 שנים, אבל נפרדו ב-2012, כשטעוניה נסעה לעבוד בחול והמשיכה משם לבית האח הגדול. אחרי הזכייה נרשמו למערכות יחסים קצרות עם עידן יניב ואז גם עם חיים אתגר. אבל זמן קצר לאחר שנפרדה ממנו, היא ומישל חזרו. ולא סתם, חודש לאחר מכן, ביולי האחרון, כבר נודע שהשניים מאורסים. אבל על החתונה, היא מעדיפה לדבר כמה שפחות. די, אנחנו לא הולכים לדבר על החתונה עכשיו. בואי נספר סיפור. נגיד, כשהוא הציע לי את הנישואים, הייתה הופרחה ששמועה שאני בהיריון. ואז כל אחד רשם מה שהוא רוצה, כן בהיריון, חודש ראשון, חודש שני, כן, לא בהיריון. זה היה כזה מעצבן ומבולגן, ואני לא בהיריון. עוד לא. וכאילו, זה היה נורא מעצבן, כל אחד רשם מה שהוא רוצה. ועכשיו אני כן שומרת על הדבר הזה בסודיות, כי אני חושבת שזה שלי ושלו. ובית, כאילו, אתה יודע, אם כבר, נוציא את זה מסודר. אז פרטים רשמיים אין, אבל רמז על התאריך לחתונה דווקא יש, ולא מטעוניה. מן הסתם, אני מעצב סימת קלה, אני צריך לדעת מה צפוי לי לקרות. וזה, אנחנו מדברים על עוד 5 חודשים החתונה. למה אתה מגלה דברים? זו הולכת להיות החתונה השנייה של מישל, אבל זה לא אומר שבגלל זה החתונה תהיה קטנה יותר. פרק שני זה אני, היא פרק ראשון. אז מה שהיא רוצה זה מה שיהיה. זה פעם בחיים, זה משהו שצריך להשקיע בו. פעם בחיים, את יודעת, זה תלוי את מי את שואלת. אצלו זה אינו, כפרה, הוא יודע, ואני יודעת, שממני ישר לקבר, וממנו אני לקבר. הצילומים לשער לאישה באים לטעוניה בטבעיות. בכל זאת, דוגמנית. למישל מדובר בתחום חדש. בדרך כלל הוא מעצב את השיער לדוגמניות, לא מדגמן בעצמו. אני לא מרגיש כדוגמן, מרגיש כמצטרף לטעוניה לצילום. כשאני נכנסתי לצילום, נכנסתי לאווירה, הרגשתי אותה קרוב אליי, הרגשתי טוב. הבעיה היחידה זה הקונטרסט בינינו, שהוא לבן נורא ואני שחורה נורא. אז כאילו, לסדר עכשיו את התאורה זה מלא זמן. אבל בעזרת השם שנביא ילדים, אז הם כבר יצאו מולטים, הם כבר יצאו בצבע שלא צריך לסדר יותר מדי את האור. זה המזל. אז דיבור על ילדים כבר יש, שמועות על הריון כבר היו והופרחו. אני לא בהיריון. אבל האם בכל זאת נזכה לראות בקרוב צאצא? הסוכן שלי אמר, מאמי, שנתיים, כאילו, תשמרי. כן בא לי להגשים את עצמי לפני שאני מביאה ילדים. אני באמצע לימודים. אני רוצה להיות לפחות לקראת הסוף. כן, ואני רוצה לעשות עוד כסף. אז כן, נראה לי שנחכה, לא? יש תוכנית, עוקבים אחרי התוכנית, התוכנית של טעוני, אנחנו מבצעים. איזה נסחף, עכשיו כולם יחשבו, ממש לא, זה לא לפי התוכנית שלי. זה פשוט זורם.